הרמטכ"ל לשעבר יעלון נפגש עם שליח בית דין בוושינגטון שנתן לו, העניק לו כתב תביעה אזרחי בנושא של תביעת פיצויים של אזרחים לבנונים על ההפצצות בכפר קנה בשנת 96. חודש לפני זה ראש השב"כ לשעבר דיכטר זכה להיפגש עם שליח בית דין שנתן לו כתב תביעה אזרחי בארצות הברית בנושא של בשם אזרחים פלסטינים שנפגעו בעת החיסול הממוקד של שחאדה, משפחתו, שכניו ושכונתו. בנובמבר, כפי שאתם זוכרים, זה קיבל הרבה כיסוי, דורון אלמוג, אלוף במיל דורון אלמוג, היה צריך להתחבא במטוס ולחזור חזרה מלונדון כי ציפה לו כתב תביעה לא אזרחי, פלילי, בנושא של הריסת הבתים ברפיח. בינתיים זה הלך לבעלי דרגות גבוהות, אבל אנחנו יודעים שישנם עוד תיקים שמחכים לקצינים היותר זוטרים שייסעו לטייל אל הארצות מעבר לים. זה קורה באנגליה, זה מתחיל לקרות בהולנד, זה קורה בארצות הברית, זה מתחיל לקרות יותר ויותר. סביר להניח שבמקרים הראשונים מדינת ישראל תתייצב בגאון מאחורי הקצינים הבכירים האלה ואחרים, באיזשהו שלב, כשהדרגות ירדו, סביר להניח שגם יהיה פחות רצון ופחות עניין ובכלל פחות כל דבר אחר ופחות יתמכו בכל אותם אנשים שהיום פועלים בשמנו, לוקחים חלק במקרים שחשודים כפשעי מלחמה וחושבים שהמדים של צה"ל מגינים עליהם בפני העמדה לדין. הסיבה המרכזית שהדברים האלה קורים בחו"ל היא שבחו"ל משוכנעים כבר מזמן שהמערכת הישראלית לא מוכנה לעסוק במקרים האלה. פונים אלינו הרבה בגלל שיש לנו פשוט מקרה מתועד שמאז ההפצצה שהרגה ביוני 2002 את סאלח שחאדה, משפחתו, שכניו ופצע כ-150 איש, פנינו לכל מי שהיה צריך לפנות במערכת הצבאית ולכל מי שהיה צריך לפנות במערכת האזרחית והגענו לבית המשפט העליון ושום דבר לא קרה. התכנסנו פה לדון בתום עידן החסינות, יפתח את הדיון פרופסור ירון אזרחי, ואחריו ימשיך עורך הדין מיכאל ספר, ואחרי זה פשוט נדבר איתכם, נשמע מה אתם חושבים. ובכן, יש מגמה ברורה של התפשטות הנכונות של מדינות להפעיל סמכות של שיפוט אוניברסלי ביחס לפושעים נגד זכויות האדם. גם כשהעבירות בוצעו במדינות אחרות. מאחר ופשעים אלה הם שפיטים בכל מקום בעולם, לפושעים אין כבר כל אפשרות לברוח ולהתחבא במדינות אחרות. המדינות שהפעילו סמכות שיפוט אוניברסלי כוללות את שווייץ, בלגיה, דנמרק, ספרד, גרמניה, הולנד, גם אנגליה, כמעט. כן. ישראל התחילה עם משפט אייכמן, יצרנו תקדים יוצא מן הכלל בעניין הזה. אני רוצה להתרכז בעיקר מנקודת ראות מה מניע את התהליך הזה ומדוע התהליך הזה לא ניתן לעצירה. דעת הקהל העולמי היום בנושאים של הכיבוש והמעשים של הצבא באזורים האלה הופכת לשיקול אסטרטגי מן המעלה הראשונה לגבי ביטחונה ומעמדה של מדינת ישראל. זאת אומרת, קרה פה דבר פרדוקסלי. המוסר, דרך אמצעי הקומוניקציה הבינלאומית, המוסר הבינלאומי, פתאום קיבל משקל אסטרטגי, דבר שלא היה כמעט אף פעם בהיסטוריה של הדיפלומטיה. העוצמה של הכעס שנוצרת בדעת הקהל העולמי, כשהם רואים את תמונות הטלוויזיה שבאות מן השטחים, עוצמה מצטברת
באינטנסיביות שלה ובהיקף שלה, היא מזינה במידה רבה את המגמה הזאת להתפשטות התופעה הזאת של בתי דין מדינתיים, שבעצם דעת הקהל דורשת אותן כדי להעניש את אלה שהם גרמו להם לראות את המחזות הנוראים האלה בטלוויזיה. כי כשהם רואים את זה הם נורא סובלים, אנחנו נורא סובלים, אבל אנחנו לא יודעים, לא יכולים לעשות שום דבר. כשאדם יושב והוא רואה שנופלת פצצה על משפחה תמימה, הוא חייב לנקז לאיזשהו מקום את התגובה הזאת. כמובן שיש גם תופעה של אדישות בחלק מהציבור, אני לא מכחיש את זה, אבל לגבי אלה שאף פעם לא היו אדישים ולא יכולים להיות אדישים, זה הופך מה שהיה יכול להיות חמלה ומאמץ לעזרה לכעס ורדיפה של האשמים. זה מאיים על חיילי צה"ל היום במדינת ישראל, המשרתים בכיבוש, ועל זה אני רוצה לדבר. בית הדין הבינלאומי הגדיר את ההתנחלויות כפשעי מלחמה, ההגדרה הזאת גם חלה על העברת אוכלוסייה לשטח כבוש. זה אמנם ניסוח גורף, אבל מעמיד כל חייל הנמצא בשטח כבוש בסכנה של הסתבכות מכוונת או בלתי מכוונת בפשעי מלחמה. כל חייל, כל אזרח ישראלי צעיר שמתגייס לצה"ל ואין לו שליטה לאן ישלחו אותו, אם שולחים אותו לשטח כבוש, יכול ברצונו או שבלא ברצונו להסתבך בסיטואציה מצולמת או שיש עליה עדויות שהיא תוגדר בבית משפט בינלאומי כפשע מלחמה. זה סיפור חדש לגמרי. הפרלמנט הבריטי, 800 שנה של פרלמנטריזם, שהיה הוגדר כביטוי המובהק ביותר לסוברניות של העם האנגלי, מתכופף היום ואיננו יכול להרשות לעצמו להתעלם מהחקיקה הזאת, כי ה-European Union דורש מהם להתאים את החוקים של אנגליה לחקיקה הזאת בנושאים של זכויות האדם. אז מה, הכנסת? אירית קאר? אליקים רובינשטיין? הם יעצרו את זה? הם יכולים להבטיח הגנה לחיילי צה"ל? יעשה טוב כל אזרח צעיר שמתגייס לצה"ל, שיבין איזה סיכונים הוא לוקח כל עוד משטר הכיבוש הזה מתקיים. הסירוב האידיאולוגי, הסירוב המוסרי, מצטרף כאן לאינטרס ממדרגה ראשונה של כל אזרח רציונלי לגבי עתידו והיכולת שלו לשלוט בגורלו. תודה רבה. הרעיון הזה שאדם יישפט במדינה שהיא איננה מדינתו, שהוא לא ביצע על אדמתה את העבירה המיוחסת לו, שאפילו הקורבן הוא לא האזרח שלו, כלומר מדינה שאין לה שום קשר, שום זיקה למעשה שבגינו הוא נשפט, זהו רעיון מהפכני. הוא רעיון מהפכני משום שהוא מפר את אחד העקרונות הכי מרכזיים של המשפט הבינלאומי, והוא עיקרון הסוברניות, עיקרון הריבונות של המדינה. מדינות, ואולי הראשונה בהן, כבר אני אקדים את המאוחר, הראשונה בהן היא דווקא מדינה שכולנו מכירים, מדינת ישראל, אמרו, יש לנו אמירה מוסרית לומר על הנושא הזה של פשע, של פשעי נגד האנושות ופשעי מלחמה. והאמירה המוסרית היא, עם כל הכבוד לסוברניות של מדינות, לריבונות של מדינות אחרות, אם אלינו יגיע פושע מלחמה, אנחנו לא ניתן לו ללכת. אנחנו נשפוט אותו. אנחנו שיודעים מה זה להיות קורבנות של פשעי מלחמה, אנחנו שיודעים מה זה להיות קורבנות של ג'נוסייד, של השמדת עם, אנחנו, לאיש כזה, גם אם הוא עושה את זה לאסקימוסים, אנחנו לא ניתן ללכת, אנחנו אותו נשפוט. ג'נבה שנחתמה ב-1949, קובעת במפורש שהפרות חמורות של האמנה מהוות פשע שעליו צריך לשפוט. מדינת ישראל מחויבת, על פי החוק שלה, שהיא קיבלה מרצונה החופשי, להעמיד לדין כל מי שמפר את אמנת ג'נבה. והיא הודיעה קבל עם ועולם שהיא תעשה את זה גם אם אין שום קשר למדינת ישראל. גם אם אותו פשע מלחמה בוצע על ידי סרבי נגד קרואטי,
ביוגוסלביה לשעבר, והוא לא בגבי יהודים. אין קשר לישראל. גם אז ישראל לקחה לעצמה את סמכות השיפוט. התופעה הזו של מדינות שלוקחות לעצמן סמכות שיפוט על אירועים שמתרחשים מחוץ לטריטוריה שלהם וללא זיקה אליהם, נקראת סמכות שיפוט אוניברסלית. סמכות השיפוט האוניברסלית היום, מספר המדינות שנוטלות לעצמן את סמכות השיפוט האוניברסלית הולך וגדל בקצב של טור-הנדסי עולה. זה בהתחלה היה טפטוף, והיום זה בונטון. וכמעט כל מדינות אירופה המערבית, ואני אגיד בלחש וזהירות, גם גרמניה, ישינו את החוק הפנימי שלהם באופן שמאפשר להם לשפוט פושעי מלחמה שביצעו את העבירות שלהם מחוץ לשטחן הטריטוריאלי וללא זיקה אליהן או לאזרחים. זה קשור משום שכולנו אנושות אחת, וזה בעצם הכוח המוסרי והרעיון הגדול שמאחורי סמכות השיפוט האוניברסלית, ומאחורי הרעיון של פשעים בינלאומיים, פשעים שהם לא תלויים במה אמר המחוקק במדינה הזאת. הדבר הכי רלוונטי כיום מבחינת חיילים ישראלים זה הנתיב המדינתי. אותו נתיב שבו נסע האלוף אלמוג, הסתתר בבטן המטוס וחזר חזרה. והנתיב הזה הוא נתיב ממשי. אנחנו מבצעים הרבה מאוד פשעי מלחמה. אמרתי את זה. אנחנו מבצעים המון פשעי מלחמה. אנחנו מבצעים פשעי מלחמה לא באופן ספורדי, אנחנו מבצעים פשעי מלחמה באופן סדרתי וסיסטמטי. וכשאני אומר פשעי מלחמה, אז אני מתכוון להפרות של דיני הלחימה. עבירות על דיני הלחימה הם פשעי מלחמה. מדיניות החיסולים שלנו מתקרבת לפשע נגד האנושות, משום שההגדרה של פשע נגד האנושות הם אותם פשעים שמבוצעים באופן סיסטמטי בתוכנית מגבוה. אנחנו עושים חיסופים, אנחנו עושים בתים, אנחנו מקימים התנחלויות, אנחנו מקימים את הגדר, אנחנו יוצרים כבישים ליהודים בלבד וכבישים לערבים בלבד. אנחנו, קל מאוד לעשות רשימה, והיא תהיה ארוכה מאוד, של דברים שנתפסים בקהילה הבינלאומית כפשעי מלחמה. והמהפכה של השנים האחרונות היא שזה לא כל כך משנה מה בג"ץ אומר. זאת אומרת, זה משנה, אבל זה לא נורא משנה. משום שאם בג"ץ מכשיר משהו שנתפס באופן די מקיר לקיר, כמשהו שהוא פשע מלחמה, אז זה שבג"ץ אישר, אז זה אולי ימתן קצת את העונש. משום שאותו חייל או אותו קצין יוכל לומר, אצלנו זה אושר בערכאה הכי גבוהה. אבל אנחנו יודעים, אנחנו צריכים לדעת יותר מכולם, שביצעתי פקודות זאת לא הגנה לפשעי מלחמה. אגב, זה התחיל נגד טרוריסטים, נגד ארגוני טרור, לא נגד מדינאים או אנשי צבא של צבא סדיר. זה התחיל נגד אנשי טרור, וזה המשיך בתביעות, כמו נגד משה אילון, כמו נגד אבי דיכטר. תביעות שהן תביעות של נפגעים, תביעות לכסף, אישית, מהבן אדם. אז נכון שלבן אדם הזה אולי אין את המיליונים, אבל אם לא יהיה לו את המיליונים, הוא לא יכול להיכנס לארצות הברית אם יתבסק נגדו והוא לא ישלם. והאם יש לזה משמעות? משמעות אדירה. במיוחד אם מדובר במישהו מכהן. אני היום, במקום בגן חלוץ, חושב 10 פעמים לפני שאני מגיע לארצות הברית ועושה את זה בחשאי. אני פגשתי שבוע שעבר, נקרא לזה אישיות צבאית, בחירה לשעבר. ואותה אישיות אמרה לי שלפני כחודש היא נסעה ללונדון. הוא כבר לא בשירות, הוא הרבה אחרי השחרור, אבל הוא קיבל ערב לפני הנסיעה שלו ללונדון, כמובן מעניין פרטי לחלוטין, הוא איש פרטי היום, קיבל טלפון ממשרד החוץ. ובטלפון אמרו לו, אתה נוסע מחר ללונדון? הוא אמר, כן. אין לנו כרגע התראות כלפיך. אנחנו הגענו במהירות מאוד גדולה למצב שבאמת אנשים בסכנה כשהם נוסעים למדינות הכי ידידותיות של ישראל, והם בסכנה מכיוון שאנחנו מבצעים פשעי מלחמה.
ונכון שממילא רובינשטיין וכאן ואלה שהחליפו אותם לא עושים כלום, ההכרזה שלהם על יחידה, על משהו אופרטיבי שהם עושים, זה להקים קרן. כלומר, אנחנו נסבור לכם עורך דין. זה לא, אותי זה לא היה מרגיע, למרות שאני חושב שעורכי דין יכולים לעשות עבודה נפלאה, אבל אותי זה לא היה מרגיע. אולי ההצעה יותר טובה של, של אותם בכירים במערכת המשפט הייתה יכולה להיות, בואו נימנע מלבצע פשעי מלחמה, ואז אנחנו נוכל להתחמק מהשיפוט הפלילי. זה לצערי בינתיים לא קורה. האמת היא שהדיון היום הוא דיון עצוב, כי הוא דיון שמבוסס על הכישלות שלנו. הכישלון המוסרי שלנו, שהכיבוש נמשך כבר מ-67, וכל הזמן, כמו שמיכאל אמר, קוראים שם פשעי מלחמה, באופן סדרתי, באופן ברור, באופן שאיבדנו את הבושה לגביו. כי זה לא סתם שדן חלוץ אמר שהוא מרגיש מכה קלה בכנפיים שמוריד פצצת טון על שכונת מגורים בעזה, צפופה. בדקה ל-12, יואב? כמה? כן, שתי דקות. שתי דקות ל-12 בלילה כדי להיות בטוח שאנשים במיטה ואז שהפצצה תיקח אותם. יש לנו גם כישלון חינוכי די רציני, כי אין לאנשים כמעט שמסרבים. זאת אומרת, יש, והצבא מצא דרך לא להכניס אותם. אבל היום בכלא, שני אנשים, אין כמעט אנשים שמסרבים ומוכנים להיכנס ראש בראש במערכת כדי לשנות. והצבא ממשיך להיות מוזן בהרבה מאוד חיילים, צעירים ומבוגרים, שלוקחים חלק ברור במה שמיכאל תיאר כסדרה אינסופית של פשעי מלחמה. זה לא סתם ששני פרקליטים צבאיים ראשיים נפנפו אותנו, שני יועצים משפטיים לממשלה נפנפו. יפפו אותנו, ובית המשפט העליון הקפיא את הכל ולא הרגיש שום מחויבות. יש להם הרגשה שזה מה שהציבור הלא נאור מצפה מהם, והם עושים את זה. לצפות רק שמבחוץ יעזרו לנו לכוון את החברה שלנו שתנהג באופן ראוי יותר, הומני יותר, דמוקרטי יותר, זה קל. אבל הרבה יותר נכון היה שהם עושים את זה פה מבפנים. אין לי נתונים על סרבנות אפורה, אני לא יודע לומר, אני יכול לומר שיש היום תופעה הפוכה של פטור אפור. כלומר, בעצם הפכו את כל הסרבנים, יושבים פה כמה מחבריי הסרבנים, הפכו אותם, קיבלו מעין פטור לא רשמי משירות בשטחים. אנחנו מדובר על באמת מאות אנשים. גם חברי יש גבול, גם חברי אומץ לסרב, וגם חברי... עם הסדירים כמובן המצב הרבה יותר מורכב. להערכה היום שמהקורות, מפני ה-18 פחות מחצי מתגייסים. כולל מפני ה-18 הפלסטינים שחיים, הבדואים, הצ'רקסים, גברים, נשים, סך הכל פחות מ-50% מתגייסים. דבר שני שהוא אולי אפילו יותר משמעותי, בצה"ל יודעים, המוקד של ההתגייסות עובר יותר לשכבות היותר חלשות של החברה הישראלית, יותר צבא של עניים, של בני עניים, ושיש, בוא נגיד, תעשיית הפטורים דרך הקב"ן או בדרכים אחרות, מקיפה חלקים גדלים והולכים של בני הבורבנות והמעמדות החזקים יותר חברתית וכלכלית בחברה הישראלית. צה"ל לא עושה את זה בשם שלי אישי או בשם של ירון או בשם של מיכאל, אבל עושה את זה בשם אזרחי מדינת ישראל. לבוא ולהגיד הם עשו את זה, זה עוד יותר קל. לבוא להגיד החייל הזה והזה עשה את זה ואני לא אחראי על כך, הרבה יותר קל מאשר לבוא ולהגיד אנחנו. כי כשאנחנו אומרים אנחנו, אנחנו יודעים שגם אנחנו שותפים.
שותפים פסיביים, כי אנחנו לא מתנגדים יותר מדי, שותפים יותר מתנגדים, אבל לא מספיק. האחריות על פשעי מלחמה היא אחריות אישית ופלילית. לא מעמדים לדין מדינות, ולא מעמדים לדין עמים, ולא מעמדים לדין חברות, מעמדים אנשים עם שם ומספר תעודת זהות, כאשר יש ראיות שהם ביצעו פשעי מלחמה, כלומר, הם עשו דברים שהם בגדר הפרה של המשפט הבינלאומי, הפרה חמורה, לא סתם, לא כל הפרה של המשפט הבינלאומי היא מיד פשע מלחמה. כשאנחנו חושבים על פשעי מלחמה, אנחנו מיד חושבים אייכמן, אנחנו מיד חושבים מנגלה. אז פשעי מלחמה, להגיד פשע מלחמה זה כמו להגיד עבירה. זה סוג של עבירה. ויש עבירות חמורות, ויש עבירות מחרידות, ויש עבירות קלות יותר במסגרת הזו. לא במסגרת תפקידו של פוליטיקאי, של ראש מדינה, של שר ביטחון, של שר חוץ, לבצע פשעי מלחמה, ולכן הם ישפטו באופן אישי על המעשים שהם ביצעו. ולכן כדי לענות על השאלה מי ביצע פשע מלחמה ומי לא, צריך לבחון, כמו שעושים עורכי דין, את הסיפור ואת הפרשה. אם עמד חייל במחסום והיכה זקנה, הוא ביצע פשע מלחמה משום שאסור לו להפעיל אלימות נגד אזרחים, נקודה. ואם אותו חייל הוא בן 18, זה לא יעזור לו. אנחנו שופטים ילדים בני 14 שזורקים אבנים נגד חיילי צה"ל ומכניסים אותם לכלא. והעולם מוכן היום גם לשפוט אנשים בני 18 ו-19 שמכים אנשים במחסומים. והאחריות הזו הולכת כמובן לאורך שדרת הפיקוד, אז לא לכל מקום. אם אותו חייל עשה משהו על דעת עצמו, אז הוא עשה את זה על דעת עצמו, אז הוא אחראי לבדו. אבל אם הוא עשה כי הוא קיבל פקודה, אז המפקד שלו אחראי יותר ממנו. ואם המפקד של המפקד ידע ולא הפסיק את הדברים, אז הוא גם אחראי. וכמובן שאם כמו במקרה של שחדה, הדברים מגיעים לאישור של ראש הממשלה, אז ראש הממשלה אחראי. ואף אחד לא ינקה, וזה לא משנה אם הוא לובש ירוק או לובש עניבה. להבדיל, ובאמת להבדיל, זה לא פרזה, להבדיל אלף אלפי הבדלות, בנירנברג היה משפט השופטים. היה כזה משפט, ושופטים נשפטו על חלקם במה שקרה בגרמניה הנאצית. אני לא חושב, אישית, אני לא חושב שאנחנו, שהמערכת המשפט שלנו, שיש לה הרבה מאוד אשמה על המצב שבו אנחנו נמצאים, יש לה הרבה מאוד אשמה, אני לא חושב שהאשמה הזו מגיעה לאותה דרגה של ביצוע פשעי מלחמה. כך אני חושב, יכולים לחלוק עליי, כך אני חושב, יש לה אחריות מוסרית כבדה מאוד, אחריות ציבורית כבדה מאוד, אבל אני לא חושב שהאחריות היא מגיעה לדרגה הפלילית, אני לפחות לא חושב כך. הם לא ישחטו על פשעי מלחמה, אבל הם בטח צריכים להיות על עמוד הקלון. כי יושבים שם קבוצה של אנשים שלא רק מאפשרים את הכיבוש, אלא מאפשרים את הדברים הכי מכוערים, לא מוסריים. כל אותם פשעי מלחמה שצה"ל עושה, מקבלים הכשר מהם, מהחיסולים ועד לא יודע מה. ואם לא הכשר, אז הסכמה שבשתיקה. להזכיר עוד פתרון שקיים במשפט הבינלאומי, פתרון מעניין, והוא ועדות האמת והפיוס. ועדות האמת והפיוס, שדוגמה יפה להן הייתה בדרום אפריקה, באמת עסקה בתהליך התרפויטי, להבדיל מהעונשי והנקמני. התהליך התרפויטי שכאשר שתי חברות בסכסוך עוברות על ידי שבירת שתיקה, על ידי הודעה וגילוי כל האמת. אני חושב שזה תהליך מאוד מעניין שאפשר היה ללמוד ממנו הרבה, אבל אולי הוא קצת יותר מדי קתולי בשביל האזור הזה לספר ולקבל איזושהי מחילה מהקורבן, או מחילה בעצם מהתהליך של ההודעה. מדינות שהיו פעם אימפריאליסטיות, קולוניאליסטיות, היום שופטות את הילידים. ומה המשפט הפלילי שלנו? מי יושב בבתי הכלא שלנו? בני הטובים? מי הם השופטים? העניים? בכל מערכת משפט, בכל חברה, המצב הזה הוא מצב שחוזר על עצמו. זה, עוד מעט הדיון, אני אהפוך למרקסיסט בדברים שאני אומר. אבל נכון, זה המצב, זה המצב בכל שיטת משפט, והיא גם קיימת במשפט הבינלאומי. היא כואבת והיא נצפית במיוחד במשפט הבינלאומי, אבל מצד שני, היא יכולה ויש בה את הפוטנציאל לעקוץ, ואולי אחרי זה לנשוך, אולי אחרי זה אפילו יותר מזה,
גם את החזקים, ולשם צריך לשאוף. אתה שואל מה קורה לאנשים כמוך ואנשים אחרים שלא היו בפועל שותפים למעשה הזה. הנזק שנגרם לציבור הישראלי הוא נזק עצום. משום שאתה נהפך לחבר בקהילה מקוללת, פריה סטייט. תשאל את הגרמנים הצעירים היום דור שלישי איך הם מרגישים עם זה. אני הייתי עכשיו שנה בברלין במחקר, ונדהמתי לראות כיצד בני 30, 40 ו-50, שאני פגשתי אותם, כמה זה קשה להיות גרמני אחרי הסיפור הזה. עכשיו, כמובן, עוד פעם, אנחנו לא עושים השוואה, אז האנלוגיה היא לא מלאה. אבל זה לא עושה את זה יותר קל להיות ישראלי או יהודי, כאשר כל האינפורמציה, או חלק מהאינפורמציה לגבי מה שנעשה במשך השנים האלה, תתפרסם, שיקומו מוזיאונים, שבהם יש עדויות ותמונות על הדברים שצהל עשה. אני חושב שהעניין של האחריות הקולקטיבית הוא לא מחיר קטן, והוא נוגע לתחושת ה-well-being, תחושת הרווחה של כל אדם, אם הוא שייך לחברה שהיא מורשמת בצורה כזאת, בצורה קונסיסטנטית, בפשעים נגד, נגד האנושות, המחיר לחלק גדול מהציבור הוא בהחלט משמעותי. ואני לא רוצה להישמע כמישהו שהוא מרוצה מהמצב הקיים. אבל שימו לב, בפעם הראשונה כמעט בהיסטוריה של הסיפור הזה, צהל עומד נגד המתנחלים. עכשיו, הציבור הרחב תומך בזה, תמיכה גדולה מאוד. למה? יותר קל להאשים את המתנחלים מאשר את צהל, ששיתף פעולה במשך הרבה שנים. אבל זה משקף ניקוז של רגשות של התמרמרות, כעס על מה שנעשה לה. ואני חושב לכן שמבחינה זאת, שני דברים קרו שצריכים לעורר מחשבה, אם לא אופטימיזם בלתי מבוקר. הדבר הראשון, שצהל היום הועמד מול המתנחלים. לא כולם ולא כל צהל. זה דבר אחד. הדבר השני, שהתברר פתאום שמי שנותן את הפקודות לעשות את הדבר הזה יכול להרוויח רווח פוליטי גדול מאוד. זה לא דברים מבוטלים. אנחנו דיברנו היום על העונש שצריך להיות מוטל על פושעי מלחמה ישראלים שמשתמשים בכוח שהעם נתן בידיהם כדי לבצע פשעי מלחמה. אבל אנחנו, אסור לנו לרגע אחד לשכוח שהנזק העיקרי הוא בתודעה של מי שיהיו שכנים שלנו לעד. אנחנו כרגע מכינים חוברת, אנחנו נשמח לכמה שיותר מתנדבים שיעזרו לנו לחלק אותה. חוברת שאנחנו ננסה להגיע ל-20-30 אלף חיילים צעירים בטרמפיאדות בעוד חודש, שתדבר על כל הדברים האלה, תסביר להם לפני מה הם חשופים, מתוך תקווה שברגע שזה יהיה בידי מספיק חיילים, הם יעבירו גם את המידע לחברים שלהם. אז כל מי שרוצה לעזור לנו, מוזמן להירשם למשמרות חלוקה של חוברות שמדברות על אותו מידע לחסינות לחיילים.